אחרי ה-0-0 המאכזב בליגה מול עירוני ראשון, מכבי חיפה פגשה את הפועל טייבה כאמור מהליגה הארצית. בדקה השישית, פרליה דהר לכיוון השער של טייבה ונעצר רק בעבירה. יוסי בן עיון עם פריזורה חדשה, המתין, כיוון, וירה פנימה. 1-0 למכבי חיפה. כדור חופשי מושלם של בן עיון. מכבי חיפה המשיכה לרוץ, ואחרי 25 דקות פרליה השאיר לבן עיון שיצא לסללום מול ההגנה של טייבה, וכשבן עיון רוקד, זה נגמר ברשת, 2-0. הטעיות הגוף של בן עיון מפילות את השחקנים של טייבה אל הדשא, אליב מזרחי סוגר את הפינה הקרובה, יוסי שולח לרחוקה, יופי של גול. דקה לסיום המחצית יעקובו מסר לבן עיון שהתקדם והחזיר בישול לפרליה, 3-0 במחצית הראשונה. הצמד בן עיון פרליה גדול על הקבוצה מהליגה הארצית, עכשיו כאמור התוצאה היא כבר 4-0 אחרי השער של יניב קטן. טייבה מנסה במחצית השנייה קצת יותר, אבל עדיין לא ממש מגיעה להזדמנויות ממשיות, והתוצאה נשארת בעינה 3-0. בואו נשאר עם ההתקפה הזאת, זה יניב קטן, וכן, זה בפנים. שער של יניב קטן בשידור חי מקריית אליעזר. אנחנו במצב של 4-0 למכבי חיפה. הדקה היא הדקה 78, וזה 4-0, שער של יניב קטן. 4-0, אנחנו נחזיר את השידור אליכם לאולפן בשלב הזה, אלי ומירי. 4-0 כאן ממכבי חיפה, אולי תחזרו אלינו בהמשך. בינתיים נשאיר לכם לראות את אירועי המחצית הראשונה. אילך, תודה רבה על השער הזה בשידור ישיר. אנחנו כמובן נחזור אליך בקריית אליעזר בשידור ישיר בהמשך. עכשיו בואו נראה מה קרה במחצית הראשונה.